תן לו, אתה תצלם. שתקלוט את זה. איך הוא מקלף? כן, אבל לא לכם. תן השניים אבל. כן, גם השניים. מצלם? כן. ראית איך הוא מעביר את זה? איזה שיטה? איך הוא מוציא את ה... אתה לא פותח יפה. זה מורעב. רוצה עוד. דרך הולך ככה את המצלמה. תראו, זה מורעב, יאללה. אתה יכול לאכול ככה בנן? תעצבן לי משהו. מה קרה לו? תראה, תלם אותו. מה קרה לו? הוא זרה לו בטוסיק. נוצא את הזין. לא, תראה. וואו. וואו, זה מי... שלומי, גומר על הפה. שלומי, יאללה. תראה איך הוא מנפח את הלחיים. איזה מחזה. תראה, גמר. אני לא מאמין. זה מרגעית. ראית איך הוא גמר? מה זה? מה זה? נתן לך מתנה. מה זה היה? הוא אמר לך תודה. מה זה היה? זה מחזה. יאללה, איזה צחוקים. שלומי! יוטיוב אני מעלה. מה זה, יוטיוב זה? You came! וואי! הקוף שגומר. יאללה, איזה סרטון ליוטיוב. יאללה, נתן לך, אמר לך תודה עכשיו. תראה את השפיך שלו שמה. צדק שוב. יאללה, בוא ניתן לאור רק את הבננה, בוא, אולי גם בוא. לא להאמין מה שראינו עכשיו. פעם ראשונה נראה לי. הקוף שגומר, מחזה של הקוף שגומר. תפס לי את הידיים, לא ראיתי איך תפס את הידיים. תפס לי את הידיים. באמת? כן. יאללה, בואו. We go.